כל כך כואב לראות את המצב הקטסטרופלי שאנחנו נמצאים בו. כל כך כואב לראות את החושך הזה. שהנה חושך חסרץ וערפל לאומים. ואפילו בין אנשים דתיים אתה רואה היום חושך. מבולבלים. דעות כוזבות. לא יודעים להקשיב לגדולי ישראל. לא יודעים לבטל את הדעה שלהם בפני הקדוש ברוך הוא ולא לפני חכמי ישראל. אני מתערב אתכם שמי שלא שומע לחכמים... לא שומע גם לקדוש ברוך הוא. זה פשוט, זה אחד ועוד אחד. זה לא אני אומר. אם הייתי אומר, הייתי זרוק עליי עגבניות. אבל חז"ל אומרים, כל החולק על רבו, כחולק על השכינה, שנאמר, וידבר העם באלוהים ובמשה. אומר רש"י, איפה דיברו על אלוקים? דיברו על משה. אלא אומרים חז"ל, אם דיברו על משה, כאילו דיברו על אלוקים. למה? כי משה מאיפה מביא את הדברים שלו? מהבטן שלו? מה הרב אומר? מה אתה רוצה לסתום לו את הרב את הפה? זה מה שכתוב, מה שכתוב בהלכה, זה מה שכתוב בתורה, יש לו דעת תורה. מה זה השטויות הללו? איפה אנחנו מונחים היום? תגידו לי אתם רבותיי, באיזה מציאות? של אנשים שחורטים על דגלם לעקור תורה, לעקור יראת שמיים, לעקור, ביקש לבן לעקור את הכל. את הכל. הכל. הם לא רוצים להשאיר כאן אבן, שתבינו. אבן על אבן לא להשאיר כאן. עכשיו הסתכלתי קצת. במה שהביאו לי. מה הם כותבים שם? אתם מאמינים? אתם מבינים על מה מדובר כאן? צריך לקחת את כל החרדים, זרוק אותם למזבלה, אומר ליברמן. צריך לקחת לך, זרוק אותך בתוך הקרח בסרוסיה, תשאר שם. מי הביא אותך לפה בכלל? לך ליד הדובים בקוטב. מי צריך אותך פה, תגיד לי? מה באת לפה בכלל? לבלבל לנו את המוח? מה, אני לא מצליח להבין, ויש לך שם אנשים אומרים, כשאנחנו נגיע, הרפורמים יגיעו, ירגישו בבית. אבל אתם יודעים על איזה אמירות מדובר? אנחנו נעזור ללהטבים, אנחנו נעזור. אתה שומע רבותיי אמירות, אנחנו לא ניתן כסף לתורה, אנחנו לא ניתן כסף לישיבות, אנחנו נחזיר את הבנות לצבא. אבל אתם מבינים על מה מדובר פה? אין שום אג'נדה, אין שום... רבותיי, לדבר כזה שולחים אנשים לכנסת, תגידו לי, בשביל להפריע. מה המטרה? אני רוצה לשאול שאלה. מה המטרה שולחים אדם עכשיו לכנסת? שולחים אותו כדי להועיל לעם, רווחה כלכלית, לדאוג לביטחון, לדאוג לחינוך. אני בחיים שלי לא שמעתי דבר כזה, שולחים אנשים לכנסת כדי להילחם במשהו. להילחם באחים שלהם. אני מפריע לך. מה אכפת לך? מה אני עושה? אדוני, אני כל היום עומד עושה ככה. מפריע לך, אולי שאני זז ועושה לך רוח בבית, אני לא יודע. מה הבעיה שלך איתי? מה אני עושה לך? אני שומר שבת. למה אתה שומר שבת? מה אכפת לך? וואלה, בזכותי יש לך כביש פנוי, סע. בזכותי הכביש ריק. אתה יודע איזה כיף לך לנסוע בשבת, בר מינן, השם ירחם עליך, סע. אני לא מפריע לך בחופי הים. אתה יודע מה אח שלי? אני רוצה לגלות לך סוד. אם כל החרדים חלילה היו חילונים, לא היית הולך לים, היית נחנק. תראה לך, כל אלה היו מנים את החופים. היית רוצה ללכת לסחנה, היית נהיה קבב. יושבים עליך. תגיד תודה, תגיד שערו דוסים, קחו כסף, רק שתקו. אני לא מצליח להבין, מה אתם רוצים? אנחנו מפריעים למישהו? אתם שרים בקול בליל שבת. אתה שם לי מוזיקה עם ווליום, לי אין מוזיקה. אני שר עם הפה שלי, כמה אני כבר יכול להריש? אנשים באים לך, רק מה... בז, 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 לפחות זה היה מוזיקה נורמלית, רק מזה אתה נהיה מדרוב. לפחות זה היה משהו נורמלי, תופק לי את השכל. ואני מכיל אותך. מה הולך כאן, רבותיי? זה מטורף, זה שנאה לשמה, אין בזה שום היגיון. אף אחד מאיתנו לא רוצה למצוא את עצמו בסיטואציה כזאת, שגם אם נרצה להקריב לקדוש ברוך הוא משהו, חלילה לא יישאר לנו מה.